צהריים טובים לכולם. אני כרמל קמאל, נציג חברת נטו בדלית אל-כרמל. אני מאחל חג שמח לכל בני עמי, ובמיוחד הדרוזים והערבים בישראל. אני במשרדי מתחייב למחירים זולים. אנחנו מתחייבים גם לשירות מעולה. נטו טורס מאחלת לכולם חג שמח ושנה טובה ושנת טיסה מיוחדת. יש לנו את ברצלונה ורומא, יש לנו את פריז, יש לנו את מלטה, יש לנו את בודפשט ופראג. גם אנחנו משווקים חזק את אנטליה ואיסטנבול. איסטנבול לטיול מאורגן ואנטליה לחבילת נופש במחירים אטרקטיביים, מחירים נוחים וזולים. יש לנו פה בארץ שלושה יעדים חזקים שהם ים המלח, אילת וטבריה והגולן גם, שיש לנו מחירים טובים לבתי מלון ברמה. יש לנו גם, אנחנו משווקים גם את מנו ספנות חזק. בקיצור, נטו טורס משווק את כל מה שיש בעולם, משווק אותו במחירים אטרקטיביים וזולים. כי אני אגיד לך, היום כשנסתכל על זה, החג, הרי כל אחד מגיע לחג ורוצה לעשות איזה משהו. האופציה היחידה שיש לו, או שלעשות את זה בבית, להשקיע הרבה כסף בבית, או שהוא טס לחו"ל במחיר זול, במחיר שישמח את המשפחה שלו. למשל, זוג משניים השנה מכרתי לבודפשט ב-5,500 שקל, שזה מחיר פצצה של 4 לילות 5 ימים, שרק אם הוא עושה שולחן אחד בכפר בבית, יעלה לו מחיר של טיסה. אז אנשים חושבים ומסתכלים טוב על מה הם מחליטים, וההחלטה הסופית שלהם מגיעה בסוף, שאני רוצה לטוס, לנוח, ולתת לילדים שלי לענות. האמת, היעד החם שסגרתי אותו השנה זה בודפשט. יעד מאוד, סגרתי, יש לי קבוצה גדולה לבודפשט שם. יעד מאוד מאוד נוח, חמוד, זול. מדינה מאוד עשירה, מדינה שקטה. גם עוד יעד ברצלונה, שגם סגרתי שם כמה חבילות. ורומא, שלושת היעדים האלה נמכרו בכיף, נמכרו בהרבה, ואני שמח שאנשים התחילו להסתכל על אירופה משהו אחר, לא רק אנטליה ואיסטנבול, אפילו רומא, ברצלונה, עכשיו בודפשט, נראה איך הם משווקים את פראג גם השנה. כי מרוב שהתאמצנו ושיווקנו את עצמנו שחול זול, אנשים לא האמינו. עד שהתחילו לעלות למטוס, ובאמת להגיע למשל ליעד כמו בודפשט, לשלם רק 4,200 על זוג, אשר לרדת למלכת שבא באילת לשלם 6,800. זה נתפס בראש של האנשים, והתחילו להכניס את זה אחד לשני, בואו נחול יותר זול, חול יותר זול, ושווק, וזה הצליח. ותאמין לי, היום החבילה לברצלונה היום עולה ב... ל-4 לילות 5 ימים, נכון על בסיס ארוחת בוקר, אבל עולה 4,000 שקל. אבל אתה רואה את ברצלונה, אתה לא רואה פה בארץ, אתה רואה עיר תוססת, עיר יפה. יש לנו שתי חבילות ענקיות שאני הולך לפרסם אותן, והן יתפרסמו בהמשך. יש לנו את משחק כדורגל של ברצלונה מילאן. זה ב-23 לנובמבר, אבל הטיול יוצא ב-19 לנובמבר, זה אחרי החג בשבועיים בדיוק. זה חבילה של 6 לילות, 7 ימים, משחק כדורגל, טיולים לצפון איטליה וטיולים לאזור רומא גם. כל החבילה עולה $1,000 לבן אדם. בלי משחק כדורגל איטלי 900. יש לנו, אנחנו הולכים, התחלנו עם זה לשווק את סין השנה. אנחנו מוציאים שתי קבוצות לסין ב-7/2 וב-13/2. שני טיולים ענקיים לסין. עלות הטיול של 7 לילות 8 ימים, $1,000 לבן אדם, שזה כולל ארוחת בוקר וטיול מאורגן עם מלווה קבוצה ישראלי. זה שני טיולים האלה, אנחנו יכולים לשווק אותם, ואני בודק אפשרות לשווק את מוסקבה גם לקהל הרחב בו, במחיר טוב, כמו שנה שעברה,
מכרנו את סנט פטרסבורג, גם השנה נמכור אולי מוסקבה, מחיר גם מציאה. ואני אמשיך לשווק פה בארץ בתי מלון, שהם נראה לי בנובמבר ובדצמבר יהיו מחירים זוגים גם.